Le 29 du mois de Cheshvan a lieu chaque année ici à Jérusalem la fête du Sigle, la fête de la communauté éthiopienne, une alia qui doit faire elle aussi face à beaucoup de difficultés, beaucoup de défis. Et nous avons découvert ensemble cette fête. Tal, vous êtes marié à Genet, donc un membre de la communauté éthiopienne. Vous avez appris les traditions de la communauté éthiopienne? J'ai appris certaines traditions de la communauté éthiopienne et j'apprécie particulièrement la Sigle pour cette ambiance, pour le rassemblement, toute cette beauté, tout ce peuple ensemble. Je trouve ça magnifique. Alors, c'est peu courant une rencontre entre un Éthiopien et une nouvelle immigrante de France. Comment s'est passée cette rencontre entre ces deux cultures? Eh bien, en fait, à l'université, quand j'étudiais à Arad Sofim, j'étais entourée d'un groupe de jeunes Éthiopiens qui étudiaient à l'université et qui ont d'ailleurs beaucoup facilité à mon intégration en Israël. Et quand j'ai découvert cette culture, j'ai rencontré vraiment une communauté très ouverte, très dans le partage et donc j'ai découvert d'abord point de vue culinaire aussi. L'anjara, les plats. C'est différent de la culture, on va dire, française. Ah oui, ça c'est clair. La première fois, j'ai demandé, mais elle est où la fourchette? Donc, j'ai tout appris de A à Z. Et j'ai une super belle-mère qui m'apprend d'ailleurs à cuisiner. Alors justement, la rencontre, il y a aussi les parents. Comment s'est passée aussi cette rencontre? Comment ça s'est déroulé? C'est vrai qu'on a pris du temps avant de nous présenter à chacun de nos parents, bien qu'ils étaient au courant dès le début, mais tant que c'était pas vraiment sérieux, alors on n'a pas présenté immédiatement. Vous acceptez tout de suite? De mon côté, de son côté, oui, vraiment tout de suite. En fait, ce qui nous importait, c'est vrai, c'était qu'on soit tous les deux juifs. Faut le dire les choses. Le fait qu'ils soient juifs, le fait que je sois juive, c'était la condition pour nos parents. Et dans la société israélienne, comment vous êtes perçu? Est-ce que vous êtes regardé un peu bizarrement des fois? Alors, plusieurs fois, ça nous est arrivé qu'on soit arrêtés dans la rue et qu'on nous dise « Mais vous êtes magnifique !» Voilà. J'ai eu une fois une mauvaise remarque, mais je l'ai clairement remis à sa place. J'ai dit « Tu n'as pas rentré dans ma vie privée ». Et non, que des bonnes choses généralement, des très bons retours. Qu'est-ce qui caractérise le plus la communauté éthiopienne en Israël? Leur façon de danser qui sont très joyeuses et on saute, etc. C'est très sympathique. La nourriture, bien sûr. Et puis, regardez, la couleur de leurs vêtements, les robes traditionnelles, elles sont magnifiques. Et les enfants, vous apprenez aussi bien la culture française que la culture éthiopienne? Ah oui, tout à fait. Pour moi, tous les ans, depuis qu'elles sont petites, elles viennent à la Sigle. C'est un passage obligatoire. Il y a les fêtes à la maison, elles ont leurs vêtements traditionnels. Et point de vue français, elles sont aussi très, très françaises. אז איך הפגישה בין התרבות האתיופית והתרבות הצרפתית? בוא נגיד, זה שתי עולמות שונים לחלוטין. אצלנו העדה האתיופית, האופי שלה מאוד חם, מאוד מקבל. יש קצת יותר חוקים נוקשים אצל העדה הצרפתית, אבל התגבשנו על זה, גדלנו מעל זה וגיבשנו לעצמנו משפחה, כן. Comment les familles ont accepté, que ce soit vos familles, Yaakov ou les familles d'Ilana? Baruch Hashem, mes parents ils sont très très ouverts, ses parents elles aussi. Donc voilà, on a fait un espèce de mélange où chacun a un peu donné le sien. Alors on voit que vous avez une belle famille, Baruch Hashem. Est-ce que vous inculquez aussi bien la culture, on va dire, française et la culture éthiopienne à vos enfants? Alors justement, ouais, on fait un espèce d'harmonie entre nos deux cultures. Pour moi, c'est un peu comme il disait Herzl avec l'ancien nouveau pays. C'est justement mêler une culture moderne, on va dire française, avec une des plus antiques, je pense, culture l'éthiopienne en Israël, c'est une des plus antiques et il y a tellement à apporter à la civilisation à Israël.
Et à nos enfants, on essaie de leur transmettre ça, ce mélange du nouveau et de l'ancien ensemble et de faire cette harmonie entre les valeurs. דוד, אתה יכול להסביר לנו מה זה החג הזה? הרעיון של החג הזה הוא דווקא התחיל מפה בארץ ישראל. בתקופת ימי שיבת ציון, זרובבל, עזרא ונחמיה, כשחזרו לפה לארץ ישראל לבנות את בית המקדש, אחרי שבית המקדש נחרב, היו פה עם ישראל במצב רוחני מאוד קשה, היה התבוללות ומצב קשה. ואז כתוב שמה בספר נחמיה בפרק ט' שאנשים בצום, בחלק מהיום בצום, בבשק ועפר עליהם וכו', עולים ומתוודים על חטאותיהם. כתוב שמה ויבדל זרע ישראל מעם נכר. כלומר, הם נפרדו פה, אמרו רגע, בואו לא נתערבב עם כל הגויים ועם כל האנשים הלא יהודים שנמצאים פה. ומה שקרה באתיופיה, שיהודי אתיופיה שחיו במדינה מאוד מאוד גדולה, חזקה, והם היו קבוצה יחסית קטנה, והם אמרו, חברים, הרעיון הזה מתאים לנו. אנחנו נעשה יום מיוחד בשנה שבו אנחנו אומרים הם ואנחנו זה לא אותו דבר, אנחנו יהודים, יש לנו תרבות, מסורת וכו'. והם החליטו שהיום הזה יהיה 50 יום אחרי יום הכיפורים, כי ביום הכיפורים אנשים עוסקים בחשבון הפרטי שלהם, אבל יום הזה הוא יום של חשבון קולקטיבי, כי אחד מהמוקדים של היום הזה, חוץ מחידוש הברית עם הקדוש ברוך הוא על ידי קריאת 10 הדיברות, הוא גם היום הכמיהה והתפילה לציון ירוסלם. ככה שכשאנחנו עומדים בארמון הנציב, אנחנו מבינים שאנחנו עדיין, גאולה שלמה עוד לא הגיעה, עדיין צריך להתפלל. אנחנו בעצם יהודי אתיופיה כנראה לא היו מודעים בכלל שאין בית מקדש. דוקטור יוסף לוי שהגיע לאתיופיה ב-1867-68 מספר שפעם ראשונה סיפר ליהודי אתיופיה שאין בכלל בית מקדש בירושלים. ואני חושב שהיום, אני במיוחד שאתם רדיו שפונה לציבור שנמצא בחוץ לארץ, אני חושב שהיהודים בעולם צריכים לציין את חג הסגד הזה, כי אחת הסכנות שלדעתי עורבות לעם היהודי היום במדינות שחיים בחוץ לארץ הוא הסכנה של התבוללות. אם פעם בשנה היו מתאספים ועוסקים בלימוד ובחיזוק הזהות והמורשת היהודית, יכול להיות שאפשר גם לשמור על הקהילות שנמצאות בחוץ לארץ כפי שהחג הזה שמר עלינו ליד השבת. מיכל, את מנכ"לית של ארגון פידל, מה זאת העמותה? עמותת פידל זה עמותה לחינוך ושילוב חברתי של יוצאי אתיופיה, ואנחנו בעצם ארגון שעוסק בחינוך ובהעצמה של יוצאי אתיופיה בתוך החברה הישראלית. מה היום האתגרים שהחברה האתיופית פוגשת? הקהילה האתיופית מתמודדת עם מספר אתגרים. אחד, הנושא של בעצם קליטה, שילוב בתוך החברה הישראלית, והדבר השני זה הנושא של גזענות ואפליה שבעצם אנחנו כקהילה מתמודדים איתה. בתוך כל זה אנחנו בעצם עסוקים איך אנחנו יכולים להביא את ההיסטוריה הענפה של הקהילה האתיופית לתוך החברה הישראלית. መልካም የስግድ በዓል ይሁንላችሁ። שיהיה לכם חג סגד שמח.